שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של KP מיינקראפט. אנחנו היום משחקים פייפרס פליז. פתיח ומתחילים. שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של KP מיינקראפט. כאן איתי, איתי. והיום אנחנו משחקים פייפרס פליז, אך קודם כל תנו לי להתאים את הרמה של הדברים פה, כן, נראה טוב. אוקיי, בואו נתחיל. שמירה חדשה, מזל טוב. בואו נראה, רשימות משרד העבודה פורסמו והשם שלך מופיע בהם. למיקומך מיידי, נהל דווח ליחידת תעסוקה בנקודת בדיקת הגבול, נקודת הבידוק בגבול בגרסטין. דירה תסופק לך ולמשפחה שלך במזרח גרסטין, צפה לדירה מסוג זין. הידד לארסטוצקה. הכותרות בעיתון, נקודת בידוק הגבול בגרסטין נפתחת סוף סוף אחרי 6 שנים ארוכות. האם מנהל מנהל החוץ או מה שזה לא יהיה יכול לשמור עלינו בטוחים? 23 בנובמבר 1982, נלך לעבודה. קיבלתי את המשחק הזה כמתנה מחברים ליום הולדת. שיחקתי בו די הרבה עד עכשיו, אבל החלטתי לצלם. ברוך הבא למקומך בעמדת הבידוק. אנא קבל, כרטיסים ואחזר מסמכים ללקוח. כניסה מורשת לאזרחי ארסטוצקה בלבד. יש לשלוח החוצה כל, את כל הזרים. הידד לארסטוצקה. טוב, אני כבר יודע כבר איך עובד בעיקרון. אוקיי, אז מה שקורה, אנשים באים לפה בשביל להיכנס לעבור את הגבול. מסמכים בבקשה. סוף סוף אני יכול לחזור הביתה. ואנחנו צריכים לראות אם הם תושבי ארסטוצקה, אנחנו יכולים לתת להם להיכנס, אם לא, אז לא. וכל יום המדיניות משתנה. ואנחנו צריכים לעקוב אחרי החוקים, יש לנו פה ספר חוקים. מסמכים בבקשה, תודה רבה. היא אומרת שעמדת הבידוק הזו קטנה יותר משציפתה. אני מצטער, אבל את לא אזרחית ארסטוצקה, אימפור, מצטער, אופי מפה. בא בתור. מסמכים בבקשה. חיכיתי בתור איזה 8 שעות, אני מקווה שזה שווה את זה. לא, זה לא שווה את זה כי את לא אזרחית ארסטוצקה. ביי. לא יאמן, לך לעזאזל. לא באמת, אני עובד פה קשה. מסמכים בבקשה. ארסטוצקה. אתה יכול להיכנס. לפעמים זה כותב, הכניסה למורשת או משהו כזה, לא יודע מה הקטע. מסמכים בבקשה. הייתה טעות לפתוח את המקום הזה. טוב. אדוני, לא עוברים ככה סתם. מסמכים בבקשה. תודה רבה. ארסטוצקה, אישה, מזרח גרסטין, 1984, זה תאריך תפוגה, בלה בלה. את יכולה לעבור. הידד לארסטוצקה. שלום גברת. מסמכים בבקשה. ארסטוצקה 1984, פימייל, 1942.
נראה הגיוני, נראה דומה, כן. ארסטוצקה, את יכולה להיכנס. ברוכה הבאה. הידעת לארסטוצקה. שימו לב שהחבר יכול להגיע עד לפה, זאת אומרת, זה במסך מלא, אבל המשחק עצמו קטן יותר. קולצ'יה, מצטער, את לא יכולה להיכנס, כי את מקולצ'יה. ביי. בא בתור. כששעון מתחיל לבב, זה אומר שהזמן מתחיל להיגמר, אבל 9 אנשים היום זה טוב. ארסטוצקה, 83, מייל, איסט גרסטין, 1944-83, זה הכל הגיוני. ארסטוצקה, ברוך הבא, להתראות. נגמר הזמן, פשוט לטפל בו. מסמכים בבקשה. מייל, דוח לנור. 83, 38, סליחה. מייל, ארסטוצקה, אתה יכול להיכנס. חזרו מחר ב-6 בבוקר. עכשיו אני צריך לנהל על מה אני צריך לשלם ועל מה לא. כן. סוך כס, לא, נשלם על מה שצריך. הצלחה לנקודת הבידוק בגרסטין. זרים לא יכולים להיכנס, הידד. 24 בנובמבר 1982. בואו נראה. מה היום? אנשים עם זרים עם דרכון מתאים יכולים להיכנס. הותקנה בעמדה שלך מכשיר בידוק. יש לבדוק את כל המידע בדרכונים למידע שגוי, לחפש מידע שגוי ולדחות את כל מי שבעל דרכון שמכיל מידע שגוי. כן, אני יודע כבר איך לעבוד עם זה, אתם תראו. אז כל יום משנים החוקים קצת. הבא בתור. מסמכים בבקשה. פרדיישן, 1983, 1951, מייל, קוסטה סיטי. אתה מ-United Federation. קוסטה סיטי, בסדר. כנס. מסמכים בבקשה. אנטגריה, טן טן טן. רג'ונל מאפ, אתה מאנטגריה. סן מרמרו. ברוך הבא אדוני. איפה טעיתי? תאריך תפוגה. שגוי. בוא נראה. 83, 57, אישה. קולצ'יה. קולצ'יה. העיר שממנה הדרכון הוא פאק. לא נכונה. לכן לא תוכלי להיכנס. מסמכים בבקשה. תמהר, אני הולכת לאוטובוס בקרוב. ארסטוצקה, אוברך ונור, ריג'ון מאפ, ארסטוצקה. בסדר, תאריך תפוגה בסדר, תחיתה בסדר, פרצוף בסדר. שם, גרוזה. את יכולה להיכנס. מסמכים בבקשה. סטפן, 84, 49, זכר. הפרצוף שלך ושבתמונה לא תואם. זה לא נראה מי שאתה. היה לך ניתוח, אתה אומר. אתה לא תוכל לעבור, אני מצטער. מסמכים בבקשה.
שלום, בחור חתיך. אתה נראה משועמם. אם אתה רוצה ליהנות, בקר אותנו. אישה, פימד, רוקסן, רוקסן, לא יודע מה. מזרח גרסטין, נקבה, בלה בלה בלה. נראה בסדר, כנסי. אל תשכח לבקר, אני אשהה פה כמה חודשים. אוי ואבוי. נגביר קצת את עצמת הכל. כן. מסמכים בבקשה. אורביסטן. אורביסטן. סקל, בסדר. אוי לא. לא. שיט. אוי לא. היום הסתיים מוקדם יותר בגלל מתקפת טרוריסטים. לא טוב. ממש לא טוב. מתקפת טרוריסטים בגרסטין. הקולצ'יאנים. קולצ'יאנים קיצוניים, חשודים. הבטחה גבוהה יותר. יותר שומרים. לא טוב. ממש לא טוב. 25 בנובמבר 1982. יש לנו כמות רצינית של שומרים. אוקיי, אז מפקח, הכניסה ללא אזרחים, לאזרחים זרים עכשיו מותרת. כל הזרים חייבים באישור כניסה. ודא את המידע לפני שחותמים בחותמת הכניסה, ואחזר את כל המסמכים לנכנס. רק נבדוק מה... אוקיי, entry ticket. מסמכים בבקשה. 1182, זה בסדר. Great Rapid מ-United Federation. Great Rapid זה בסדר. 84-54 פימל, תמונה טוב. טסי, United Federation. נראה תקין. מסמכים בבקשה. תמונה... בסדר גמור. 84-56 יורקו סיטי. את מקולצ'יה. אני מצטער. אבל אין לך... את אישור הכניסה. 25-11 קולצ'יה. ברוכה הבאה להרסתות כאן. הידד. מסמכים בבקשה. תודה רבה. היי. אני יכול לעשות אותך שמח בכל זמן. לא תודה. 25-11 זה תקין, אם פה חייכן, אם פה חייכן, בסדר, 84-43, כתוב בו שאתה זכר, אבל אתה... זאת אישה או גבר? זה... אבא. טוב. לא יודע אם זאת אישה או גבר, אבל בסדר. אוקיי. מסמכים בבקשה. קולצ'יה, ודור. קולצ'יה. ודור בסדר. התאריך הזה לא נראה לי תקין. את לא יכולה להיכנס היום. אני מצטער, לכי. קחי גם את זה איתה. אני לא יכול לתת לה את זה. טוב.
לעבוד בנקודת מסמך כזאת זה לא קל. נקודת בידוק. שמעתי על מתקפת הטרוריסטים. דבר מזל שיש לך עדיין עבודה. זה תאריך תקין, זה תאריך תקין, תאריך תקין, מייל, תמונה. נראית בסדר, כן. אתה מאימפור, אימפור. יש לנו NQ, יש לנו NQ. מייל. פיילטור. כנס. תישאר בטוח, הוא אמר. תודה. מסמכים בבקשה. תאריך לא תקין, אתה לא יכול להיכנס היום, אני מצטער. טעות שלך, אני מצטער, ביי. לא רוצה אותך. מסמכים בבקשה. דרך זה תקין. גרייט רפיד ביונט פדרשן רוברט. 84-43 מייל. התמונה מפריע לי. באמת, יאללה. מסמכים בבקשה. אוקיי, הנה. כבוד לארסטוצקה, המדינה הכי גדולה בעולם. איפה הדרכון שלך? ארסטוצקה המדינה כל כך גדולה עד שלא צריך דרכון, נכון? לא, צריך דרכון. אוקיי, אוקיי, אני אחזור שוב. טוב. מי זה איש המוזר הזה? מסמכים בבקשה. אנטגריה. נו באמת, אנטגריה. אני, איפה אישור הכניסה שלך? אין לך. אתה לא יכול להיכנס. אתה לא מבין? זה לא עובד ככה. מסמכים בבקשה, אדוני. פג תוקף. מסמכים בבקשה. זה תקין. 83. לא, זה 83. שמלך יחן. אם פרף 947, מישל. את יכולה להיכנס. לא, נגמר הזמן. תחזרו שוב בשש בבוקר. המצב הפוליטי פשוט מחמיר. 26 בנובמבר 1982. אז אזרחים ארסטוצקנים צריכים להציג את תעודת הזהות שלהם. זרים חייבים להציג אשרת כניסה ולא כרטיס כניסה, כי אנחנו כבר לא מקבלים כרטיס כניסה. פרק חדש של זיהוי מסמכים הוסף לספר המפקח שלך. כל המידע נמצא שם. בדוק את כל המידע בדיוק רב. ותחי כל בקשות כניסה, אם אין את כל המסמכים המספיקים. השתמש בתמליל השיחה כדי לצטט אנשים שרוצים להיכנס. מסמכים בבקשה. אתה הולך לעבוד שני חודשים. 60 יום. אני חושש שהתאריך הזה... זה עד התאריך הזה אתה צריך להיכנס. פיטר מייר, מייל, אורביסטן. ריג'ונל מאפ, אורביסטן. מרגרוס.
או A. זכר 83, אתה יכול להיכנס. אל תעשה צרות. שלום גברת, מסמכים בבקשה. מה מטרת הטיול שלך? עבודה? למשך כמה זמן? שנה אחת. דינה שימסקאיה. מספר זהות תקין, עבודה. תאריך כניסה, פימייל, תמונה תקינה אני מניח, כן, אישה. אוקיי, חותמת תקינה. את יכולה להיכנס. גרייט רפיד זה בסדר, זה לא בסדר. אל תעשי צרות. איפה טעיתי? אז מסתבר שאין עיר כזאת, יופי. מה מטרת הטיול שלך? לא יודע לבקר, אני נשאר כמה ימים. הבאת לי את המספר הלא נכון. לא, אנחנו כבר לא מקבלים כרטיס הכניסה, אתה לא מבין? לך מפה. אוף. בולשיט. שילמתי כסף טוב בשביל כרטיס כניסה. מסמכים בבקשה. 184 מטר זה תקין, משקל 104 קילוגרם. תאריך לידה. רגע. לא, תאריך לידה שלך בסדר גמור. אנגר סוויין. אסטוצקה. אוקיי. בסדר. אתה הכניסה שלוש. אתה יכול להיכנס. סוויין. מסמכים בבקשה. מטרת הטיול. תאריך כניסה, אני מצטער. 82-11 הלכה. תאריך הכניסה שלך עבר כבר. נעזזל איתך, תקולל. מסמכים בבקשה. טרנזיט, יומיים. 12. קטרינה. סקל זה באורביסטן. 84. מספר זהות תקין, MOA. את יכולה להיכנס. ברוכה הבאה לארסטוצקה גברת. מסמכים בבקשה. ארסטוצקה 1.78 מטר, כן, משקל 78 קילו. איזה? בסדר. ג'אני. תאריך לידה תקין. תאריכי מייל, בלה בלה, איסט גרסטין. אסטוצקה, אתה יכול להיכנס. ברוך הבא לאסטוצקה. שלום אדון. אתה נראה לי מוק.
מה הבאת לי עכשיו? אשרת הכניסה שלך לא פה. אתה לא יכול להיכנס. באמת. אתה עושה שטויות. אתה לא יכול להיכנס עם כזה דבר. נו באמת. מסמכים בבקשה. בואי נראה. אוסטוצקה, אלכסנדרה מוקנה, פימליסט גרסטין, 84. אפשר השמיני לשמיני, 68 קילו גובה משהו 71. כנסי. שמחים בבקשה. סוסקה 42, שלישי 15, 89 קילו מתוך 82, ג'ניסן סטפן, 83 ואי. זה 83, 42 זה. המין שלך לא נראה הגיוני. אתה לא יכול להיות נקבה, אתה... כאילו, אתה יכול, אבל אין לך אישור מתאים. בשביל זה. השכר הדילה אדירה לה. טוב. נסיים את הרפתקאות גלורי של ארסטוצקה. נסיים את הרפתקאות ארסטוצקה פה. תודה רבה שצפיתם. בפייפרס פליז. אם אתם רוצים עוד, אז תכתבו בתגובות, ואני אשמח להמשיך לצלם את זה. ואם לא, זה נשאר חד פעמי כזה. תכתבו בתגובות מה אתם חושבים. נתראה בפעם הבאה. בין אם זה יהיה גלורי ארסטוצקה. ובין אם בסדרה אחרת. להתראות. תודה שצפית. Thank you.